יום או שזה שבוע, כי אני לא נמצא בערב. משנך שאשנא, האם אנחנו צריכים לשנוא את מגדפי השם, ואם הם יהודים? בוודאי שצריך לשנוא. אפילו כתוב בשולחן ערוך, בביאור הלכה הראשון או השני. אבל אין היום משנא השם. אין. פעם היו. היום אין. היום יש מבולבלים, תינוקות שנשבו, עמי הארץ, נבוכים, אבל אין היום משנא השם. כמובן, צריך לשנוא את דעותיהם, זה משהו אחר. כמו שאומרים בתפילה, ליל יום הכיפורים, בבית דין של מעלה מזה, ואתה הנך מתירים להתפלל עם העבריינים באיגרת, להתפלל עם העבריינים, אבל לא להתחשב בדעותיהם העברייניות, להבדיל בין הנושא והמושא. שונאים את הדעות שלהם, לא שונאים אותם. אמר רבינו הרב סיודה, פלא, פסוק במשלי, משנך השם אשנא, כולם יודעים. פסוק בתורה, ואהבת לך כמוך, לא יודעים מה זה. מה יחסינו לקונסרבטיבים? מה ההבדל מרפורמים? אותו דבר, אמנם זה שואל אחר, אנחנו אוהבים את כולם, הם מבולבלים על כל הראש. הרפורמים לא מאמינים שהתורה מן השמיים, אלא המצאה אנושית, שאז הייתה בעלת ערך, אבל מאז התקדמנו הרבה, ולכן אנחנו לוקחים משם מה שאנחנו רוצים. כלומר, ערכים, כלל אנושיים וכו'. אבל תורה ומצוות זה המצאה של משה רבינו, אם היה קיים, או המצאה של אחרים. ולכן אצל הרפורמים מותר להתחתן איש עם אישה, איש עם איש, אישה עם אישה, יהודי עם גוי, רואים חופה, כומר ורב, הרי כולם בני אדם, בסדר, בסדר. כלומר, טעות מוחלטת. זה לא חילוניים. חילוניים הם שלילה. זה לא מעניין אותם. אפילו לא שלילה, אלא אי ידיעה. אבל הרפורמים יש תיאוריה אחרת שטוענת שאנחנו טועים ומתאים וכו' וכו'. הקונסרבטיבים אומרים, התורה היא מן השמיים, אבל הפירוש של התורה הוא בידי הרבנים. אז כמובן זה לא מועיל כלום, כי אפשר לפרש הכל איך שרוצים. להדליק אש בשבת, לא, לא, זה עבודה קשה. אסור להתעייף, כי אנחנו לוקחים שני סלעים, אבל הדליק חשמל, קליק, מותר. לא נכון. חשמל זה אש, ולהדליק גפרור זה לא שני סלעים קריק, וגם זה לא נכון שלקחו סלעים. לקחו אבנים קטנות, וזה קריק, ושמו נאורת, זה נתפס.
כמו שלמדנו בגיל 6 בתנועת הצופים. להדליק אש עם שני אבנים, איזה אפשר לחשוב. אז הפרשנות היא בידיהם. כמובן, כיוון שהפרשנות היא בידיהם, יש שמפרשים פרשנות מאוד רחוקה, ויש קרובה. זאת אומרת, הקונסרבטיבים הם מרחב גדול, קרובים לאורתודוקסים, קרובים לרפורמים. לאט לאט הקונסרבטיבים גולשים לכיוון הרפורמים. הרפורמים קוראים לקונסרבטיבים, אתם רפורמים מפגרים. כלומר, לאט לאט. כמובן, גם איתם אין לנו למה לדבר. הגריד סולובייצ'יק נשאל אם הוא מוכן לשבת איתם. אמר לו, אם לשבת איתם אפשר, אפשר לעזור למדינת ישראל, ודאי מוכן לעשות צדקה. אבל בעניינים תורניים, ודאי שלא. יש שלושה תנאים. תנאי ראשון, שאדם מאמין שזה מן השמיים, אם לא אין לי מה לדבר איתו. ב', שהדיון והעסקים והפירושים נעשים על פי הכללים, איך שבכל הדורות, בדורות, הסיקו מסקנות, כמו בגמרא וכולו. שלוש, שאדם הוא מומחה, הוא בקי, לא ייתכן בו רופא שלא מבין ברפואה, הוא צריך להיות תלמיד חכם. מוכן לדבר עם תלמיד חכם, שמכיר שהתורה מן השמיים, והוא מביא הוכחות בדרך שהביא הוכחות כל הדורות. אם לא, אין למה לדבר איתו, כי נקודת המוצא היא שונה. אז מה יש לדבר? דבר על איזה טקסט שהוא מאוד מכבד. מי היא גרממיה של אדום, שנאמר עליה מסכת מגילה, שאלמלא אין יוצאין, מחריבים כל העולם כולו? האם אומה זו קשורה לגרמניה של היום, שהייתה אחראית לשלוש מלחמות עולם, ומה המלחמה שיש לנו עם רומי? ככה ישר רצו לומר שגרמניה של אדום זה רמז לגרמניה. אם אני לא טועה, השם גרמניה ניתן להם על ידי יוליוס קיסר. אז הוא כבר היה קיים בזמן חז"ל. צריך לבדוק את התאריכים. מתי התחיל השם גרמניה? היו שמות אחרים, גרמניה, טטונים וכו' וכו'. אולי אתה יודע מתי התחיל השם גרמניה? אני לא יודע, אבל יש מדרש בפרשת וישלח שיעקב מבקש שהשם יעשה משהו בלפני הפגישה עם עשיו, אז השם עושה פחד על עשיו על ידי שהוא מדמיין על גרמנים וברברים, וזה אם המדרש בערך אחר הגמרא, אז זה מתאים היסטורי מאוד טוב, כי הכניסה הכי גדולה הצבאית שהרומאים החשו זה היה בערך לפני 2,000 שנה בקרב בגרמניה נגד השבטים הגרמנים שחיסלו 3 מיליונים לגמרי. זו התפוצה הכי גדולה שרומא אי פעם חשה. והדבר השני, מי שחיסל את האימפריה הרומא הצופית, זה 400 שנה אחר כך, בערך, זה היו הברברים, ההונים, האטילה, וכל אלה.
הגותים שכבשו את אירופה, ואחר כך האימפריה הרומנית, הרומית, התפלקה למזרח, למערב, אז זה היה הברברים והגרמנים. היסטורית, יש על מה לסמוך שם, זה הגרמנים והגרמניה, לפי המדרש שלך. טוב, צריך לבדוק תאריכים. יוליוס קיסר כותב שהגרמנים הם אכזריים. אם הוא כותב שהם אכזריים, אז אפשר לסמוך עליו. הם היו פירי אדם, השבטים הטטונים. טוב, צריך לבדוק תאריכים. אבל גם אם זה לא גרמניה, אלא דבר אחר, ברור שגרמניה זה אחד מהביטויים הכי חריפים של רומא. ברור. גם אמריקה זה רומא. כל תרבות המערב זה רומא. אבל הגרמנים הם באמת רשעים מרושעים. טוב, נבדוק. אבל ראיתי שמסבירים שזה גרמניה. למה אסור לנסוע בקלנועית בשבת? מי שאינו נצרך לכך, האם משום מריטיין? מה מקור איסור חשמל בשבת? השאלה הראשונה מתורסת על ידי השאלה השנייה. הוא לא שואל למה אסור חשמל. הוא אומר, יש איסור חשמל, מה המקור? אם כן, חשמל אסור. וקלנועית זה חשמל. אם כן, קלנועית זה אסור. אלא אם מדובר על חולה מאוד, בגרמה. אסור קלנועית גרמה. האם קלנועית גרמה זה בסדר או לא? שאלה כבדה. אבל זה, דיברנו כמה פעמים על הנושאים האלה. ויש הרבה יישובים, הנוער או נוסע בקלנועית. אם לחולה מותר, למה לא אסור? או שכן או שלא, מהחולה הזה. אז יכול להיות שצריך לשים שלט, קלנועית שבת, עם אישור כזה, הנוסע חולה. על כל פנים, זה גורם מלבול. לגבי איסור החשמל, יש שלוש שיטות. חזון איש אומר, בונה. סוגר מעגל חשמלי, בונה. כי אם זה פתוח, זאת אומרת, אם הוא, זה לא מחובר, זה לא שווה כלום. אפשר לעשות משום דבר. אתה עושה קליק, זה פועל. וכן, אתה עובר על איסור בונה. ואם אתה מנתק, איסור סותר. ביקשו עליו הרבה קושיות. זה לא בונה, הוא סותר. זה שימוש. ילד יש לו אותו קטן קפיץ. אז כשהוא מותר את הקפיץ, הוא בונה? הוא לא בונה. הוא משתמש על ידי הקפיץ. הוא לא מתקן. האוטו לא מקולקל. אותה שאלה מתיחת שעון. שעון מכני. זה חידוש גדול למה שהוא אומר. וכמעט כל הפוסקים, רוב הפוסקים, לא קיבלו. שיטה שנייה, מוליד. זו השיטה המקובלת. מוליד. יש איסור מוליד ריח. לשפוך בושם על הבגד. או שבא הסבתא מנשקת אותך. איך סימפנתי? ריח. על הגוף מותר לשים בושם. גוף זה גדרים אחרים. אבל על הבגד אסור לשים. ואם אני אשם על הגוף ונדבק על הבגד, בסדר, בסדר, דבר שלא מתכוון. מה לי? או, יש גם מוליד קרח. שם קרח מפשיר קרח. מוליד מים. מוליד. סבון. מוליד, כי הוא ממיס את הסבון. מוליד.
אז יש הרבה דיונים. מוליד מים. המיזוג אוויר מוליד מים. לוקח את הלחות. טוב, טוב, מים. אז הוא מוליד זרם. זה חידוש גדול, הדבר הזה. מה הוא מוליד זרם? לא, לא יודע מה. אבל זאת השיטה הכי מקובלת. אם כן, זה מדרבנן. אלא אם כן, יש חוט להט. חוט להט, מודים שזה אש. אם כי, אפשר להתווכח מה זה אש. אש זה חום, אש זה אור, אש זה כילוי. מה זה אש? כל פנים, זה מקובל, נורת להט, אש. עכשיו, זה הולך ויורד. תנורים בלי יורת להט, נורות לא להט, לא להט. קושיה. האם מותר לחבות חשמל? כי אסור להוליד ריח, אבל מותר להמית ריח. נפל לי בוסם על הסוודר, מריח בוסם, אני הולך חוץ ברוח, אין בעיה. לפי זה, אסור להדליק חשמל, על מותר לחבות חשמל. קושיה גדולה מאוד. אז הוא כותב, הרב משה לוי, בספר מנוחת אהבה, לא! אף על פי שמותר לחבות, אסור לחבות, כי בעיני ההמון זה נתפס כעבירה. שכוח להמון. ההמון צודק במקרה הזה. כל המון וכל שדאי. שיטה ג' של הרב קוק. זה אש. מיקרופון זה אש. גם מיקרופון. תשובה על מיקרופון בורח משפט. כל חשמל. לדים, מה שאתה רוצה, זה אש, אבל זה לא בוער. הוא מביא גמרא, חמישה סוגי אש, יש אש, אוכל מים, נכון? אליהו הנביא, הר הכרמל, אש, שתה את המים, יש אש שבוער ולא קלה, קלה ולא בוער. כתוב שם אפילו, אדם יש לו חום. זה אש, חום. ולכן הוא אומר, זה אש. זה מזכיר לי ירושלמי, ששאלו בירושלמי, אני איזה עבודה לא זוכר. האם זה אסור? כן. למה? אב מלאכה זה, דחו, זה, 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 אמרו, נגיד, הוא שואל על מחבר, מישהו מחבר. אבל אין לב כזה. כלומר, היה ברור לירושלמי שזה אסור. ברור שזה אסור. נשאר לחשוב ממה זה אסור. הרבה פעמים, גם בימינו פוסק, שואלים אותו שאלה, אסור. למה אסור? הוא מברר. כלומר, הוא יורה את החץ ועושה עיגולים אחר כך. אבל הוא צודק. יש לו חוש פנימי, אמיתי, ישר, מדויק, שזה אסור. חשמל, ברור שזה אסור. חשמל זה האמצעי הטכנולוגי הכי כביר שקיים בעולם. אין כמו חשמל. מפעיל את כל התעשייה, את כל הטלפונים, וזה הכל בבנוי החשמל. אגב, הרב קוק לא היה שמח מהמילה חשמל. כי זה שמות של מלאכים יחזקאל א', הוא יקרא לזה אלקטרי, אלקטרי. אם כן, זה כוח, הכל מופעל ידי חשמל. והדבר הזה, שהוא מלאכת המלאכות, מלך מלאכות המלאכות, הוא יהיה מותר בשבת. איך אומרים במרוקו? זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. נשאר להוכיח למה זה אסור. אבל איסור דאורייתא, לפי הרב קוק. לא, אבל יש שאמרו
של להדליק חשמל זה גרמה. אני לא מדליק, אני עושה קליק, נדלק שם. הרב קוק לא נכון. זה לא גרמה. ככה זה פועל. ככה זה מובנה. זה לא גרמה. אפילו לפתוח את המקרר, מדליק נורה. שם, נורה באהבה, בהקדמה. זה לא גרמה. כי זה לא שאתה פותח ובמקרה זה מדליק את האור. אין דרך אחרת להדליק את האור. זה מובנה, זה לא גרמה. וגם גרמה זה לא... שולחן אומר, שולחן ערוך אומר גרמה מותר, הרמ"א אומר רק הפסד מרובה בשעת הדחק, אבל גם הפוסקים הספרדים בזה, כמו הרמ"א, סתם לא עושים גרמה. זה לא גרמה. פעם שהלכו ליוטיוב, יוטיוב, חרדים באמריקה, סיפרתי, kosher switch, מתג כשר. לא עושים על המתג, לא קורה כלום. אחרי, לא יודע, 20 שניות, נדלק. Oh, it's better than a שיקץ. שיקץ זה גויה. שקץ, ככה ביידיש אומרים שקץ, שקץ, וגויה, שיקץ. יותר טוב משיקץ. נאמר את הליג יותר הזה, עושה קליק, אחרי 20 שניות. כתבתי מאמר, טרף סוויץ'. מה זה כזה? ככה זה בנוי. זה לא נקרא גרמה, וזה. לכן, והרב קוק לא יחיד. יש עוד כמה פוסקים שאמרו שזה אש. אולי הרב עוזיאל, אני לא זוכר כמה פוסקים. אבל זה בטוח. שזה אסור, איסור חמור, כן? מה הקשר בין חשמל לאש? זה אנרגיה, זה מדליק, זה שורף, זה עושה פעולות, פעולות כבירות, כמו שהאש עושה. עיין שם במשפט, באורח משפט. את הגמרא, אני חושב שזה ביצה, קפה, לא זוכר, שיש כמה סוגי אש. לא הבנתי. לפני שהיה חשמל, מה? מה, מה, לא? לא, אני אומר, רוב הפוסקים אומרים שחשמל זה ברבנן. כן. רוב הפוסקים אומרים לך שמה שזה דרבנן, אמרתי. אתה שואל, האם אף על פי שהרב קוק אמר שזה דאורייתא, אפשר לפסוק שזה דרבנן? אפשר. כי ככה מקובל, וככה כאילו הרבה. אף על פי שראוי כמו הרב קוק, וגם כל דבר שהוא גבולי, כלומר, גם אם זה מדרבנן, זה גבולי לכאן או לכאן, למשוך לאיסור. איך אמר הרב אליושיב, חפשים קולות על חשמל. הוא אמר, להדליק חשמל זה לא הגונה. כלומר, להתיר הגונה, נכנסים לדוחק, אז הדלקת, לא הדלקת, נו, וכדי. אפשר לחשוב שאפשר לחיות בלי חשמל, נו. קר לי, תלבש סוודר, עדיין קר לי, עוד מעיל, מה אין לך מעיל? הארון מלא מעילים וסוודרים, אפשר להכניס סיכה, נו באמת. וזה הגזמה. קפץ החשמל בלול, 10,000 תרנגולים ימותו, זה כבר שאלה אחרת. זה כבר הפסד מרובה, וצריך למצוא פתרונות, אפילו על ידי גוי. אבל סתם ככה, הגזמות. אתה אומר שחשמל, אני לא יוצר אש. האש היה כבר בכפתור, ועל ידי שאני פותח, האש שבכפתור עובר הלאה. בשבת אסור להעביר אש. הנר הוא דולק, מדליק נר אחר. ביום טוב,
מותר להעביר אש. האש היא גם חדשה. פה זה דולק אש, מדליק נר, זה אש אחרת. אש הכוונה שיש הרכבת חומרים יחד עם החמצן, וזה משחרר אלה אנרגיה ואור. זה אנרגיה אחרת, זה אור אחר. כל שנייה בחשמל זה שלהבת אחרת. אבל ביום טוב אני מעביר. לכן ככה פסק הרב, מי? הרב מסס, שזה מותר, אבל זה לא נכון, כל הפוסקים אומרים לא נכון. הרב יוסף כותב, מי שמדליק חשמל ביום טוב, צריך למחות בו, אבל לא בתוקף, כי בכל זאת יש למי לסמוך. איך מוחים בתוקף? לא בתוקף. אין חשמל בכפתור, אין כלום בכפתור. אתה יכול להסתכל עם כל המכשירים שבעולם. מה שיש בכפתור זה פוטנציאל V שווה 220. מה זה פוטנציאל? אם אני מחבר, אז יש לי זרם, אינטנסיטי. 10 אמפר, 20 אמפר. אבל בכפתור אין כלום. מה זה פוטנציאל? יש מפל. למעלה יש מים, למטה אין מים, אין כלום. פותח את השער, נשפך. אבל זה לא. מה עשיתי? הזרם היה קיים. ולכן מי שפותח בדקה, בדקה בשבת, וזה גורם נזק, כוח ראשון, לא כוח ראשון. למה כוח ראשון? היה זרם, נתתי לזרם לעבור. לא, אתה יצרת את הזרם. כוח שני, זרם אחר כך, זה לא. אז גם פה, זה לא שמסתובב זרם בכפתור, והזרם אומר, פתחי לי אחותי קלה, פתחי לי, תזרום איתי. פותח, זורם. אין כלום בכפתור. כלומר, זה מבוסס על אי-הכרת החשמל. זה כמו שראיתי תשובה, האם מותר טלפון? אומר, לא, כי זה מוציא מחוץ לתחום. אתה אומר, חוץ לתחום. זה הבעיה היחידה. ומה עם החשמל, מה עם הכל? ראיתי את התיאור, הוא חשב שזה כמו הילדים. קופסת משחת נעליים, חוט מתוח, מדברים פה, שומעים שם. נו, באמת. הוא לא ידע מה זה. הוא לא ידע מה זה טלפון. כמו שהסבירו ליהודי אשכנזי מלפני מאה שנה, שעכשיו מצאו הטלפון, בבוסס טלפון, אתה מחזיק פה, ביד, ואתה מדבר שם. איך אני מחזיק ביד? אז איך אני יכול לדבר? כי מדברים עם הידיים, אז אם מחזיק ביד, איך הוא יכול לדבר? טוב, בקיצור, מי שרוצה לדעת על חשמל, ייקח אנציקלופדיה תלמודית, ערך חשמל, ובסוף יש נספח ארוך מאוד. אומנם זה נכתב לפני עשרות שנים, אבל מאז לא התחדשו דברים בחשמל. התחשו דברים, בהייטק וכולו וכולו, אבל לא בזה. אנחנו מדברים. הקיצור, ברוך אתה השם, בורא החשמל. איזה חסד למין האנושי, החשמל. מי שמוריד חולצה בשבת, ניצוצות, טק, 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 טק. ראיתם? חשמל. תשובת הרב יוסף, לא. ניצוץ באלמה. הוא צודק. זה חשמל סטטי. גם לפעמים אדם יורד מן האוטו, נוגע בדלת. חוטף ניצוץ, נכון? וילדים קטנים. בשטיח,
עושה ככה, מקרב לאף של החבר, ניצוץ. אל תתחיל לעשות את זה. אין פה שטיח בגלל זה, כיפה. אבל יש גם חשמל סטטי, מכונת ונדרגרף. יש גלגל משפשף, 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 למטה 10,000 וולט. חשמל סטטי שעובר בלי חוט. יש עוד איזה חשמל סטטי, ברק. הוא עובר בלי חוט, הברק. הברק זה ניצוץ, אבל ניצוץ, לא ניצוץ באלמה. ניצוץ, גדול. לא ידעו שברק זה חשמל. בנג'מין פרנקלין הוכיח את זה. הוא לקח, איך זה נקרא? אפיפון, חבל רטוב, מפתח, ברק, אצבע, ניצוץ. זה נס שהוא לא מת מזה. אפשר למות מניסיונות כאלה, אבל הוא לא מת. טוב, מי שמתעניין בחשמל יוכל להסתכל שם, כן. ונדרגרף. יא. לא. מה שאתה מוריד את החולצה, זה דבר שלא מתכוון. אגב, מי שפותח את המתג, יש ניסוץ. כי עד שהמתג נוגע, לוקח עשירית שנייה. וכשזה מספיק קרוב, ניצוץ. אז הניצוץ מקלקל את המתג. אחר כך המתג מכוסה, אני לא יודע מה, איזה תחמוצת. אז אם זה מתג קטן, אבל אם זה מתג של 10,000 וולט, יכול להיות ניצוץ כזה, ישרוף לך את כל המתג. לכן יש קפיצים חזקים מאוד, שזה יהיה מהר ולא יספיק. להיות ניסוץ. והיה החסון לנאורת ופועלו לניסוץ. מה דיברנו בהתחלה? גרמניה. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלו, כי השם דיבר. כי שר נתחלה אל הסוף. כשהייתי ילד אפילו שמעתי מנגינה של ספרדים. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלו, כי השם דיבר, דיבר. לכבוד חודש אדר בדרך. טוב. לשם גילוי נאות.